המפרש בים והיוצא בשיירה תוך 30 יום זקוק לבער. הרי יש לנו הלכה, שואלים ודורשים בהלכות הפסח, קודם לפסח 30 יום. 30 יום האלה, שהם לפני פסח, הם כבר מחילים עלינו את החיובים של פסח. לכן אם אדם עוזב את ביתו בימים האלה, אפילו הוא לא מתכוון להיות בביתו בפסח. נוסע לארץ אחרת, נוסע למקום אחר, זה הפירוש המפרש בים. הוא נוסע בים, זה נסיעה ארוכה. או בשיירה, הולך במדברות, בזמנם במדבר לא אפשר ללכת בודד. עושים שיירות ונוסעים בשיירה, הולכים בשיירות. זה הפירוש. בזמננו לקח מטוס או אונייה או רכבת, והוא נוסע למקום אחר, למקום שיהיה רחוק מביתו ולא יוכל להיות בו ולעשות בדיקת חמץ. אומרים רבותינו, כיוון ששואלים בהלכות הפסח קודם לפסח 30 יום, חלה עליו חובת הבדיקה. ואפילו הוא רושם שהוא מוכר את כל הבית שלו לגוי במכירת חמץ, כיוון שהמכירה לא נעשית ביום שקודם לבדיקת חמץ. בליל 14 בניסן, עדיין הבית שלו. מתי המכירה תחול? מתי עושים את המכירה עם הגוי? עושים את זה בבוקר. כן? עושים את זה בבוקר. מתי עושים את המכירה? בבוקר עושים את המכירה. זאת אומרת שבליל 14, אור ל-14 הבית שייך לו, והחמץ שייך לו. החמץ עדיין שלו, הבית עדיין שלו, בליל 14. אז איפה הוא ניצול מהבדיקה? עדיין הוא מחויב בה. הוא לא נפטר מהבדיקה הזאת בזה שהוא סימן בשטר של המכירת חמץ. אני מסכים, הרי השטר הזה זה לא המכירה בפועל. מה שהאדם חותם, הוא חותם סך הכל שהוא ממנה את הרב שליח למכור את החמץ שלו. עושה את הרב שליח. ועושים על זה קניין, אף פי ששליחות לא צריכה קניין. בלי קניין, שליחות חלה. מספיק שהוא אומר לו, תהיה שלוחי למכור לי את החמץ, זה מספיק. אבל כדי לחזק את העניין, כדי שהדבר יקבל משנה תוקף, אז אמרו רבותינו האחרונים לעשות קניין על הדבר. טוב, עושים קניין על המכירה הזאת, על השליחות הזאת, והרב הוא זה שבסופו של דבר, בערב פסח, בשעה החמישית, אחרי שכבר החמץ נאסר באכילה, או מחכים קצת, אולי האחרונים שצריכים להביא את החמץ, עוד לא, את השטר מכירת חמץ עוד לא הביאו, אז מחכים להם עד שגם הם יבואו, ואז בשעה שהחמץ כבר אסור בהנאה, כבר מוכרים את החמץ לגוי, גמרנו, לפני שנאסר בהנאה, אנחנו רוצים למכור אותו לפני שנאסר בהנאה, כשנאסר בהנאה כבר אסור למכור אותו, אלא הכוונה בשעה, טרם שנאסר בהנאה, בזמן הזה, סוף השעה שהוא אסור באכילה, בשעה הזאת מוכרים את החמץ. זה זמן מכירת חמץ. אתה רוצה למכור אותו בשעה שהוא מותר לך עדיין. אז אם כן יוצא שבליל 14, אור ל-14, החמץ שלו. זה עדיין אצלו, אבל ברשותו החמץ. אז איך הוא חושב שהוא נפטר מבדיקת חמץ? עדיין הוא לא נפטר. ואלה שרוצים לפתור את עצמם מבדיקת חמץ, הם מחויבים, אם הם חושבים, רוצים לעקוף את המצווה. לא רוצים לבדוק פעמיים. קשה לו לבדוק פעמיים. הרי הבית שהוא נמצא בו, אם זה בארץ או בפלורידה או במקום אחר, הבית שנמצא בו עושה בו בדיקת חמץ. עכשיו קשה לו לקחת את האחריות הזאת ולבדוק פעמיים את החמץ, גם בביתו טרם שיוצא וגם בביתו שהגיע אליו כשנכנס אליו בבדיקת חמץ. אז הוא רוצה להתפטר מזה. הפתרון היחידי שיש לו זה אם ימכור את החמץ לגוי לפני ליל 14. בשביל שזה יחול, בשביל שזה יקרה, צריך לעשות מכירת חמץ מיוחדת לאלה שנוסעים. אלה שנוסעים, מה ייתן הרב? הרב מוכר את החמץ בבוקר. יא עיוני. הרב מוכר את החמץ בבוקר, לא עושה את המכירה בלילה. השבוע לפני הזמן הוא רוצה לדעת, מה יעשה? צריך לבדוק את החמץ. בדק הכל, הכל בסדר. זהו, צריך לבדוק את החמץ. זה מה שאומרים לו עכשיו. חייב לעשות בדיקת חמץ. אנשים לא רוצים לעשות בדיקת חמץ בבית העם. הם רוצים למכור את החמץ לגוי, ואז הם רוצים לברוח מהבדיקה הזאת. אנשים רוצים לעקוף את הבדיקה, אתה מבין את הבעיה? והוא חושב שבזה שהוא חתם שהוא מוכר את החמץ, הוא נפטר מבדיקת חמץ. וזה מה שאנחנו מסבירים, שזה בלתי אפשרי. מה שאתה מדבר זה דבר אחר לגמרי. חזק וברוך, אתה אומר בסדר, אבל אנחנו מדברים על נושא אחר, תשים לב. אנחנו מדברים על מה מדברים? מדברים על זה שאדם לא רוצה לבדוק את החמץ. למה? זה תורח גדול. הוא רוצה לבדוק חמץ איפה? רק בבית שיגיע אליו. הוא נוסע כמה ימים לפני פסח, הוא מגיע לבית אחר, שם יש שם גם באור ל-14, והוא רוצה לבדוק את החמץ. האם זה פותר אותו מחובת הבדיקה על ביתו שיצא ממנו? התשובה היא לא.
אין לו פטור מהבדיקה של החמץ על ביתו שיצא ממנו, כי הוא יצא מביתו. מתי הוא יצא מביתו? ב-30 יום האלה שהם סמוכים לפסח. תוך ה-30 יום שהם סמוכים לפסח, שאז חלה כבר חלים החיובים של פסח חלים עליו, אז הוא מחויב לבדוק את החמץ. ואם הוא חושב שהמכירה תפתור אותו מזה, אז זה אנחנו מסבירים, כיוון שהמכירה בפועל היא לא חלה בליל 14, אלא היא חלה ביום 14. אז אם כן, בשעת החיוב של הבדיקה, עדיין החמץ שלו, אז איך הוא נפטר מהמכירה, מהבדיקה הזאת? ואם הוא רוצה בכל זאת להתפטר, אז הוא צריך מכירה מיוחדת. הוא צריך להזמין שימכרו לגוי את החמץ שלו לפני אור ל-14, לפני שיגיע השקיעת החמה של יום 13. ביום 13, יעשו לו מכירת חמץ לגוי על כל החמץ שלו. ואז טוב, כשהגיע עוד 14, מה קרה? אין לו חמץ. איפה החמץ שלו? מחר אותו לגוי. אז הוא נפטר מבדיקת חמץ בבית, הרי שהוא לא רוצה לבלוק בו. אבל אם הוא לא מחר את החמץ ביום י"ג, אלא הוא סומך על המכירה הכללית שנעשית ביום י"ד, לא מועיל לו המכירה הזאת כדי לפטור אותו מחיוב בדיקת חמץ בביתו שיצא ממנו. אלא אם כן היה יוצא מביתו קודם לכן, היה יוצא מביתו לפני פורים. אם הוא יוצא לפני פורים מביתו ונשאר פסח במקום אחר, לא חייבו אותו לתרוח לבדוק. מספיק כשיגיע שם לאותו המקום שיגיע, שם יעשה בדיקת חמץ ויבטל את החמץ שנמצא במקום רחוק. ככה אדם עושה כשיש לו חמץ ידוע במקום שהוא לא יכול להגיע אליו. יש אנשים שיש להם בתים בהונולולו, באפסטייט, בונגלו, יש להם בתים בפלורידה, יש הבתים. יש לו שם חמץ, הוא השאיר שם חמץ, אבל הוא יצא מזמן מהבית. הוא נשאר שם בחורף, בקיץ הוא בא לפה. אז הוא בא כבר לפני פורים הוא בא. כבר שבא לפני פורים, הוא לא יכול לעשות בדיקת חמץ שם. מגיע פה ערב פסח, אין לו מי שיבדוק לו את החמץ שם, מה יעשה? אם יש לו שליח, יכול לעשות בדיקה על ידי שליח. שליח, לך תעשה לי בדיקת חמץ בביתי שנמצא באפסטייט, בביתי שנמצא בארץ ישראל, בביתי שנמצא במקום פלוני. אבל אם אין לו שליח, אז מבטל את החמץ. סומך על הביטול והמכירה, הוא מוכר. אבל המכירה היא נעשית ביום י"ד. אז המכירה מצילה אותו מסור לא יראה ולא ימצא, אבל היא לא מצילה אותו מחיוב הבדיקה, היא לא פותרת אותו מחיוב הבדיקה. החיוב של הבדיקה עדיין חל עליו, הוא צריך לבדוק, אם הוא נמצא במקום, הוא צריך לבדוק, וכשאנחנו מדברים עכשיו על האדם שיוצא מביתו, תוך ה-30 יום, אז חייב לעשות בדיקת חמץ לפני שיוצא. מה עושים? מה? אפשר לעשות את השני. לבדוק מה לעשות? מה לעשות? מה רוצים לעשות? לעשות מכירה לפני יום י' ג'. כן. טוב, אני לא יודע מה שנה יהיה אפשר לעשות את זה, השנה אני לא נמצא כאן. צריכים לראות אם אפשר לעשות מכירה ביום י' ג'. צריך לארגן שיהיה רב שמוכן למכור את החמץ לגוי ביום י' ג' ולמנות אותו שליח. אני טס לפני עשרה ימים. אתה תעשה בדיקת חמץ לפני שאתה יוצא. חזק וברוך. זקו ברוך, זקו. טוב מאוד. יכול. יכול למכור בארץ. זה לא מועיל, מה קשור? הוא מנקה את הבית, ועושה בחירה בארץ, מה אתה רוצה? אין שום בעיה. כל מה שאנחנו מדברים זה רק לעשות את הבדיקה, זה כל מה שאנחנו אומרים. אם אתה עושה את הבדיקה עם הנר לפני שאתה יוצא, לילה קודם, חזק וברוך. זה כל מה שלומדים כאן. לומדים שצריכים לעשות את הבדיקה הזאת, זה מה שלומדים. כן, יכול למכור בארץ, רק מה? כשמוכר בארץ... 7 שעות. שימו לב, מה הבעיה כשמוכר בארץ? כשמוכר בארץ, הבעיה היא שונה. מוכר בארץ, שמה, השנה לא כל כך בעיה, אבל בשנים רגילות יש בעיה אחרת. בשביעי, מוצאי פסח, בשביעי של פסח, הרב בארץ, בארץ ישראל, הולך לגוי וקונה ממנו חזרת החמץ. ואצלך זה עדיין פסח. אתה תייר בארץ, אתה גר פה, אתה חייב בשני ימים טובים של גלויות. אז בסוף הפסח, שהרב קונה לך את החמץ, אתה בבעיה. השנה, למה זה לא בעיה? כי השנה זה שבת. אז הרב לא קונה את החמץ לפני מוצאי שבת. אז אם כן, אין שום בעיה. החמץ עדיין שייך לגוי עד מוצאי שבת. טוב, בסדר, הבעיה נפתרה. כל החשש שיש נידון אחר עם החמץ, הולכים לפי מקומו או לפי מקומו של הבעלים שלו.
כשיש הפרשי שעות כאלה. אם החמץ נמצא בניו יורק ואדם נמצא בארץ. אז זה יותר קל, למה? כאשר הוא מוכר בארץ, הוא מוכר לפני שהחמץ נאסר. חזק וברוך. אבל מה יהיה להפך? אדם שחי בארץ, יש לו חמץ שם, הוא רוצה לסמוך על המכירה של החמץ שנעשית פה. הוא בבעיה גדולה. למה הוא בבעיה גדולה? משום שכאשר הוא מוכר כאן, החמץ כבר בשעת איסורו, בארץ כבר חל שעת האיסור על החמץ. הרי הם 7 שעות קדימה. פה עושים נגיד את המכירה בשעה 11 בבוקר. בשעה 11 בבוקר כאן זה שעה 5 אחר הצהריים שם. שעה 6 אחר הצהריים שם. כן? אז זה חמץ שאסור כבר באכילה או בהנאה מדאורייתא. אי אפשר למכור אותו באותה שעה, גמרנו. אז המכירה לא תופסת על החמץ שלו בארץ. אז לכן, זה המחלוקת שיש, האם הולכים אחרי מקום החמץ או אחרי מקום הבעלים. להלכה הולכים אחרי מקום הבעלים, זה הקובע. אבל בחמץ רוצים להחמיר לליבה דקות הדעות, ולכן אדם כזה צריך גם הוא לעשות מכירת חמץ מוקדמת. לא יסמוך על המכירה שנעשית כאן ביום י"ד בבוקר, אלא יעשה את המכירה ביום י"ד זה גם טוב, או ביום י"ג יעשה את המכירה. קודם לכן, לפני שהחמץ שבארץ יאסר. שאז, עלי בדקול העם הוא מכר את החמץ כהוגן. אבל אם אני שולח שלך לעשות פה בי"ד... מצוין, קיימת את המצווה. אתה יכול לעשות או על ידי שליח, או שאתה בעצמך. לילה קודם, לילה לפני שאתה יוצא מביתך, אתה בודק את החמץ לאור הנר. כן, אבל נשאר חמץ שצריך למכור. זה לא בעיה. זה לא בעיה. את החמץ שנמכר... החמץ שאתה צריך למכור, זה כמו החמץ שאתה אוסף אותו ורוצה לאכול אותו ביום 14. בואו נסביר מה עושים עם החמץ הרי. מה זה בדיקת חמץ? מה העניין של הבדיקה? עיקר התכלית של הבדיקה זה הביעור. ולכן הברכה על הבדיקה, מהי הברכה? שקדשנו במצוותיו וציוונו על ביעור חמץ. אתה לא מברך על בדיקת חמץ. כי תכלית הבדיקה זה למצוא את החמץ ולבער אותו. זה התכלית של הבדיקה. אבל הרי כל אדם שעושה את הבדיקה בליל י"ד, הוא מתכנן לאכול מחרת בבוקר, הוא אחד בוקר, רוצה לאכול חמץ עדיין. עדיין החמץ מותר באכילה עד יום י"ד בשעה הרביעית. 4 שעות מתחילת היום, עדיין מותר לו לאכול חמץ. אז הוא בדק, ועכשיו משאיר חמץ. אז מה, איך זה פועל כל הדבר הזה? מה התשובה? התשובה היא ככה. אדם שבדק את החמץ, הוא עושה כך. כל מה שמצא בבית והוא רוצה לבער, צריך לרכז אותו במקום אחד, זה הולך לביעור. את 10 פתיתים שהוא פיזר בבית, וכן חמץ אחר שמצא, פה מצא איזה ביסקוויט, פה מצא איזה פיצה, פה מצא איזה חפיסת ביסלי באיזה תיק של נסיעות שנסע לפני חצי שנה, פה מצא את מה שמחלקים באלעל, את החבילה של האחים האלה, מצא את זה בתיק האישי שלו כשנסע לפני חצי שנה, מצא שם, נשאר לו, כן? אוסף את כל החמץ הזה. מה שרוצה לבער אותו, צריך לבער אותו. אז לבער אפשר, או כרגע, סיימת לבדוק, תבער את החמץ. וכך היה נוהג מהר"א משפירו. היה מבער את החמץ מיד בליל י"ד. לא רוצה להסתבך איתו. מה שצריך לבער, מבער על המקום. והרמב״ם גם כן מסכים שאפשר לבער באותה שעה, או שהוא מחכה למחרת ומבער את זה למחרת. למחרת ביום בשעת הביעור, שורף את החמץ הזה. זה לגבי החמץ שהוא רוצה לבער. אבל יש עוד חמץ שהוא רוצה לאכול. אז מה שהוא רוצה לאכול הוא גם כן מרכז. את כל הדברים האלו צריך לרכז במקום שמור, במקום שמור שלא יתפזר. כי כל הרעיון של הבדיקה הזה עכשיו, אני יודע שכל הבית פנוי מחמץ. אין יותר חמץ. אין יותר חמץ בבית, זהו. הבית פנוי מחמץ. בדקתי, עכשיו אני לוקח כל החמץ שאני רוצה לבער כאן. הנה החמץ שאני רוצה לאכול כאן. שומרים אותו במקום שלא יתפזר. במקום שלא החיה יכולה לקחת ממנו ולא הקטנים יכולים לקחת ממנו לפזר אותו. שומרים אותם. ואז למחרת היום, אחרי שגומר לאכול, מה שנשאר לו מהחמץ שורף את הכל. ואדם, הרי היום משאיר חמץ, הרבה פעמים הרבה אנשים משאירים חמץ ומוכרים את זה לגוי. אז גם את זה צריך לרכז במקום אחד. ורבותינו אומרים שחמץ של הגוי שנמצא ברשות הישראל, צריך לעשות לו מחיצה. דהיינו, או לסגור אותו בארון, או לעשות איזה מחיצה, לבנות שם איזה מחיצה שמפרידה מלא לבין החמץ שלו, אבל יקשה בו בפסח. אז הוא שם את זה באיזה ארון ונועל את הארון, וזה הארון של החמץ שהוא מוכר לגוי. אז זה מה שיעשה האדם כאשר הוא בודק את החמץ מוקדם. בודק את החמץ שבוע לפני פסח, 10 ימים לפני פסח. מה יעשה? ככה יעשה. בלילה הוא בודק את החמץ, ביום הוא צריך לאכול. כל החמץ שהוא רוצה לבער, יבער אותו כבר בלילה, מה יש לו לחכות?
יבער אותו. מה שרוצה לאכול ישאיר לבוקר, יאכל וישאר את זה במקום שמור. ומה שרוצה למכור ינעל בארון. אם הוא נוסע והוא נמצא פה על האיסט קוסט זה אותה שעה, ואפילו אם הוא נוסע על הווסט קוסט זה לא בעיה כי שמה, לא, הווסט קוסט זה יכול להיות בעיה כי שמה הם שעתיים מאחרינו. אז כאשר מוכרים שם, פה החמץ נאסר כבר. אז זה לא טוב. אם הוא נוסע לקליפורניה, אז שיעשה את המכירה פה, לא יעשה את המכירה שם, לא יחכה למכירה שם. כי המכירה שם נעשית שעתיים יותר מאוחר מכאן, וזה החמץ פה כבר נאסר. אבל כאשר הוא נוסע לפלורידה, זה עדיין אותה שעה. נוסע לאפסטייט, זה עדיין אותה שעה. אז אם כן, אין שום בעיה. מוכרים לו את החמץ שלו. מוכרים לו את זה בדלת, נגמר. הוא קיים את המצווה של הבדיקה, הוא קיים את המצווה של הביעור, הוא קיים את המצווה, את המכירה של החמץ, כדי להינצל שלא יעבור, לא ייראה ולא יימצא. אם הוא נוסע לארץ, אז הפרטים של הנסיעה, השעות, הן שונות עכשיו. אז לא ימכור את החמץ כאן, לא יסמוך על המכירה שנעשית כאן. לא ימנה את הרב פה בחוץ לארץ, שימכור לו את החמץ שלו בארץ. את החמץ שלו כאן או החמץ שלו בארץ. זה מה שהיינו עושים בשנים קודמות. היינו עושים מכירה מוקדמת לאלה שנוסעים לארץ. עושים מכירה מיוחדת, מביאים את הגוי פעמיים היה בא הגוי. פעם אחת היה בא בליל, באור ל-14, והיינו מוכרים את המכירה, את החמץ של אלה שנסעו לארץ ישראל. שם המטרה לא הייתה להציל אותם מבדיקת חמץ. המטרה הייתה להציל אותם שלא יקשלו באיסור חמץ, כיוון שבשעה שמוכרים את החמץ כאן, בארץ כבר החמץ אסור בהנאה. אז לכן עושים מכירה מוקדמת לאלה שנוסעים לארץ. אז אם יהיה מי שיעשה פה מכירה מוקדמת, הנה מה טוב ונעים. אבל אם אין פה מי שיעשה מכירה מוקדמת, אז תמכור בארץ. כי בארץ, בשעה שמוכרים בארץ, זה טוב. ואתה מציין בטופס של הבדיקה, בטופס של השליחות שאתה ממנה את הרב בארץ למכור את החמץ, אתה מציין שם שיש לך חמץ גם בחוץ לארץ. אתה שם את הכתובת שלך בחוץ לארץ, והגוי שקונה בארץ את החמץ, הוא קונה לא רק את החמץ שבארץ ישראל, אלא גם את החמץ שלך שנמצא בחוץ לארץ, גם זה הגוי קונה. זה הפתרון למי שנוסע לארץ. אז הוא קיים את המצווה עכשיו, הרי הוא בדק את החמץ בלילה קודם שהוא יצא, ביער את מה שצריך לבער, את מה שרוצה לאכול משאיר אוכל, מה שנשאר מזה או מבער או מוכר, ומה שמוכר סוגר את הכל ומוכר. אז יכול למכור את כל הבית, אבל זה לא פותר אותו מהבדיקה של החמץ, אם לא יעשה מכירה ביום י' ג'. זה כל הנקודה פה שצריכים לשים לב אליה, שאם אדם יעשה את המכירה, אם אדם יסמוך על המכירה שנעשית כרגיל, וברוב המקומות זה המכירה שנעשית, לא עושים שתי מכירות. גם אנחנו שעשינו שתי מכירות, אז המכירה הייתה בשביל אלה שנסעו לארץ, לא בשביל אלה שרוצים להתפטר מחובת הבדיקה. אלה לא טיפלנו בהם. אתה רוצה להתפטר מחובת הבדיקה, תמצא לך מי שיטפל בבעיה הזאת. אתה תפתור, תבדוק את הבדיקה, מה לעשות? כל כך קשה לעשות בדיקת חמץ? למה להתפטר? יש לך מצווה. מה זה? אדם יש לו מצווה, הוא בורח מהמצווה. מה אתה בורח מהמצווה? יש לך מצווה בדיקת חמץ, נכון? נכון שהיא מוקדמת, אתה חייב אבל במצווה הזאת, זה רבותינו תקנו, אתה מחויב עמד רבנן. אז מה הבעיה כל כך? מה כל כך קשה? קח את הנר ותעשה בדיקת חמץ, רק לא מברכים. כיוון שזה בזמן שמוקדם, אז לא מברכים על הבדיקה הזאת. ואם הוא רוצה, אז צריך להזמין מכירה מיוחדת. תזמין, תעשה, תיקח לך משליח שימכור לך, או אתה בעצמך תיקח גוי ותמכור להם, אתה יודע, הלכות. זה לא קל למכור לגוי, זה אדם לא עושה סתם מכירה לגוי, יש לזה כמה וכמה קניינים שעושים, וצריך לדעת לעשות את הקניינים האלה לפי ההלכה, אז ייקח רב שיעשה לו את המכירה הזאת כהוגן, ביום י' ג', ואז הוא יכול להחלה, לעקוף, זה נקרא לעקוף. אתה מבין? יש לו חובה לעשות בדיקה, הוא עוקף את החובה הזאת. אז זהו, זה בעיה, ואפשר שאפילו הוא לא עוקף את החובה הזאת, כי החובה שלו הייתה לבדוק לפני שהוא נוסע. זה הנקודה הנוספת שיש כאן, שזה גם לא ברור שיועילו המכירה הזאת ביום י' ג', זה יחלץ אותו מהחיוב של ליל י' ד', אבל זה לא יפתור לו את הבעיה של החיוב שלו בשעה שהוא יוצא, בשעה שהוא יוצא הוא צריך לעשות בדיקה. לכן הדרך הנכונה היא דרך המלך, הדרך הישרה, שקבעו לנו רבותינו, בלי התחכמויות. בלי התחכמויות. תעשה את הבדיקה בלילה לפני שאתה נוסע. אתה נוסע 10 ימים קודם פסח, 15 ימים קודם פסח, תעשה את הבדיקה לילה קודם. קח את הנר, לך תעשה את הבדיקה, מה שצריך לבאר תבאר, מה שצריך למכור, תשאיר ותמכור. אם אתה נוסע לארץ, תמכור את זה בארץ, זה עדיף, אלא אם כן אתה מוצא רב שימכור לך את זה כאן בניו יורק, בשעה מוקדמת, לפני שהחמץ בארץ ישראל נאסר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.